ladies and gentlemen, אז ככה, יש לנו בפינה השמאלית למעלה בשעה 11 את אימן הטרן הסגול, שמשום מה מוסקו לא מראה אותו. בשעה 1 אחי. סליחה? בשעה, לא, בשעה, נכון, בשעה 1, סליחה, פדיחה. בשעה 3 יש לנו את צ'יפצ'יז, אחד הקאסטרים היותר טובים שיש במדינת ישראל. אני מודה אישית, אני לא אוהב אותו בתור קאסטר. לא חד וחלילה בגלל זה, אני פשוט לא אוהב שאני לא אוהב פחות, כי אני אוהב יותר אנשים רציניים כמו נועם, אבל הוא באמת קאסטר מעולה, יש לו ידע מטורף, הוא מראה דברים מגניבים, והוא משחק זרג ירוק. דרך אגב, לפי מה שאני זוכר, צ'יפצ'יז הוא היי דיימונד. כן, דיימון, אני לא יודע אם איי, אני יודע שהוא הרבה, שהוא מדבר על זה בשידור, שהוא שחק נגד פלטינום, נגד הרבה פלט, אז אני לא יודע, אני חושב, אני לא בטוח, אבל הוא הוכיח שהוא שחקן טוב, ואם הם מתחיל בפוש, אפשר לראות הרלי פוינט, בונקר, לא, זה לא בונקר, זה אינג'רינג ביי, אבל אפשר לראות הרלי פוינט של הברקס, ואין לו עדיין גז. זה בעצם את ההאצ'רי. הוא לא רוצה ש... זאת האט שלי, זה אני מבין. זה המטה גיים, כי הוא לא רוצה שצ'יפצ'יז ילך על 15 האץ', אז בונה ג'נינג ביי. וזה מה שבעצם הוא רצה לעשות. הוא עשה... אני לא כל כך אוהב מטה גיים. לדעתי צריך לשחק בטוח, לא צריך להסתמך על הטרנדים האחרונים. והמרין יוצא ברלי פוינט. לא, הוא מבטל את הרלי פוינט והוא משאיר אותו במיינינג. הרייטינג שלנו בגלל שהמשחק עכשיו זה צ'יפצ'יז מול אימן עלה ל-24 אנשים. וואו, וקאקי ורוד אומר לי ש... אנשים רוצים לראות את צ'יפצ'יז נגד אימן. כן, הצ'יפצ'יז בעיקר. בוא לא נרמה את הקהל, צ'יפצ'יז זה... בלי דיסרספקט לאימן, אבל... לא, חלילה, אימן הוא שחקן נהדר, אני גם בספק אם הוא לא יעבור את השלב הזה. אבל מצד שני, צ'יפצ'יז הוא אחד השחקנים עם הכי הרבה ידע שיש בישראל מבחינת יכולת שיתוף וכו'. טוב, אז בינתיים קצת מצד קקי ורוד, הוא אומר ש צ'יפצ'יז הוא לא איי דיימונד, להפך, וספרוק שואל, אם למקום הראשון יש פרסים. בוודאי. איזה מין שאלה. קקי ורוד שאל אם יש, נו, מה לגבי את ההגרלה של הלואו ליגס? הייתה, ועמית קיי זכה? עמית קיי זכה, אז קקי ורוד? לא. פעם הבאה, זה נעשה, לא נורא. אני חושב שאתה באת להגיד לו, קקי ורוד זכית ו... לא, כי קקי זה השם שלו זה עמית, אמרתי לו... ואם אין בא לתת לפוש קטן עם... כ-SCV אולי רצה לבנות שם בונקרים ושלוש מרין או כן הולך או מתחרט על זה ועכשיו הוא הוציא אליונים, אליונים, כן, אליון זה שיטה... האמת היא הרעיון הגאוני היה התחיל בעצם זה שאם חסם לו את ה-expand הרבה זמן. אוי, ובעצם צ'יפצ'יז צ'יפצ'יז מעלה לינג, וואו, הוא עכשיו רואה את כל מה שיש בבסיס של אימן. נכון, אבל בוא נודד, כרגע מי שצריך להיות מודאג יותר זה... צ'יפצ'יז. לא, אני לא חושב שצ'יפצ'יז אמור להיות מודאג, יש לו בפטיבי, נגד שלוש מרית. הוא ראה שספנשן, הוא יודע בדיוק מה קורה, אני מאמין שהוא תחת השלישית, ישר אחרי שהוא הצליח... למלות את המיינינג של ה... את המיינג, למלות את האקספנשן שלו. יש פה הליונים נגד כל הזרלינגים. עכשיו הוא יראה את ההליונים, הוא הולך אחורה. ביילינג, וואו, זה מעניין. אני אוהב ביילינג. וואו, והנה הביילינג, הוא רואה את הביילינג. אני בתור שחקן טרן, אין דבר שאני אסכם יותר מאשר ביילינג. אוקיי, ובאמת... אני מקבל מידע מספרוק, שזה עכשיו 1-0 ל-WRJ נגד SW Pro.
כן, וזה מאוד משפיע, אני... וואו. מה צ'יפ שלך פה? תן לו את ההתקפה המטורפת הזאת עם מלא ביילינגים שלו. צ'יפ צ'יפ זה עשה בטעות אי-הטק לתוך הבייס והלכו לו פשוט לפינה. וואו, רואים עכשיו איך ה... כמות העובדים פשוט הרבה יותר נמוכה. צ'יפ צ'יפ, אני לא יודע... לא יודע מה הוא עושה עכשיו. בתור שחקן זרג זה גרוע מבחינתו שהכמות שלו נמוכה יותר בעובדים. טוב, בסך הכל אימן שחקן מצוין, יודע להציב לחץ, הוא הולך עכשיו עם כל האלוינים האלה, ובסך הכל אימן, צ'יפ-צ'יפ, סליחה, הוא לא שחקן שמשחק הרבה באחד על אחד, אני יודע שהוא לא משחק הרבה, הוא בסך הכל, אני אקרא לזה, שחקן... איזה מקום אימן זה, הוא... וואו, יערוג את הקווין? יערוג את הקווין. זה לא שערוג את הקווין, והקווין השנייה גם. אין ספיים קרולרים בתוך הבסיס. אני חושב שהמשחק הראשון היא נומר. והוא רואה גם את הקריפטונר, איכשהו. דרך הבריאל האסלט. זה לא... כן. לא ראיתי את זה. אף פעם לא. נראה לי שקריפטונר זה ממש קשה בעיות. וואו, כמה עובדים. וואו, שבע עובדים. וואו. עכשיו עושה שעובדים לטיפ טיפ.